So I'm Tovin Kulam. Good afternoon to everyone. I'm actually Loko Kahmavin Robotic. The truth is that I don't really know a lot about robots. I just remember that in my grandmother's home there was a cuckoo clock, robot, which is also a robot, actually. And my swatch is also a kind of robot. It's a machine that does something. Here you have to put in a battery, and there you had to wind it up every few days. In Iskar, we had a number of problems. We had a problem seeing how we can be competitive in the long term. Uzia כבר היה בחיפה שם ונורא הצליח. היינו תחת אותה מטריה בזמנו. ופחדנו שמישראל אנחנו צריכים לעשות משהו קצת יותר טוב, קצת יותר חכם, אחרת לא יסתכלו עלינו. לא נצליח. וחיפשנו מודל לחכות אותו. ואז המודל שבחרנו היו שווייץ ושוודיה. אמרנו, זה ארצות קטנות, אם הם רוצים לגדול, הם צריכים ללכת החוצה לייצוא, ואנחנו בתעשייה תהליכית, חתיכות ברזל, צריכים משהו חכם לעשות, אחרת זה לא ילך לנו. והתחלנו לחפש מכמה כיוונים. פעם אחת מצאנו שכל פעם שניסינו לעשות משהו, מעולם לא עמדנו לא בזמנים, לא בספציפיקציות ולא בתומכים. תמיד חלמנו יותר ממה שיכלנו. זה רק מראה על יכולת התכנון שלנו, אבל היה לנו אמביציה. מצד שני מצאנו שכל פעם שעשינו שום דבר, היינו פרפקט, היינו בדיוק בזמן, בדיוק בעלות ובדיוק בספציפיקציות, כי לא עשינו שום דבר. זה היה מיידי. וחפשנו איך אנחנו עושים אותו דבר, לא בלעבוד יותר מהר או לרוץ אחרי עצמנו, אלא בלעשות פחות. ולמשל תהליכים של 50 שלבים, חיפשנו איך מקצרים אותם ל-30, 20, ולאט לאט מוצאים את ה... כי ראינו שחלק גדול מאוד מהתהליכים שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים משהו, וכל הזמן מתקנים אותו, לא עושים את זה מההתחלה עד הסוף פעם אחת טוב. ועשינו כל הזמן כאילו וכל הזמן תיקנו. הרבה תהליכים הם פשוט משגעים את עצמם. התוצאה שהתחלנו לחפש טכנולוגיות, וראינו שיש פעם אחת מכונות שהן מתגלגלות בקצב של ההשתכללות שלהן ככל שהמחשב יותר מתקדם. ואחר כך ראינו שאנחנו צריכים לנסות לשמור על הקצב הייצור ועל איכות הייצור. And quality of our manufacturing so that we wouldn't be dependent on anyone. And we saw that we needed a machine to do all of the work all around. As Scottish said about the robots that began here, they took people away from dangerous and dirty places, and then people who were bored by their jobs. And now it's going more in the direction of computers and so on, things like that. הרובוט זה מילה שבאה מ-1921, במאי בשם צ'אפק בצ'כיה. עשה הצגה עם שלושה חבר'ה שנראו כאילו עם מכונה איש, משם זה בא המילה עצמה, בהמצאה של אותו יום, באותו שנה. אבל זה לא, עכשיו בתעשייה הרובוטים הם דבר יחסית פשוט, זה בסך הכל מניפולטור, מה שנקרא בשפה המקצועית. יותר מאוחר חיפשנו להוסיף לזה עיניים וכל מיני דברים אחרים שמקבלים דאטה ומייצרים הבנות. הלו, כל ההחלטות שנקבל הן רק בדיוק שוות כמו האינפורמציה שנקבל. נקבל אינפורמציה רלוונטית, נצליח החלטות רלוונטיות. נקבל אינפורמציה מבולבלת, נצליח החלטות מבולבלות. אין פה איזה המצאות גדולות בעסק הזה. התחלנו מאוד חזק בנושא של לחפש טכנולוגיות ולאמץ אותן. וזה תמיד היה עם כאבים. וכל שנה היינו צריכים להחליט מה קונים כרגע, למרות ששנה הלאה כבר יהיה משהו אחר. זה היה החלטות ארגוניות קשות. ואז מצאנו בכלל שאנחנו לא נמצאים בדף הנכון של הספר. פעם חשבנו שזו בעיה טכנולוגית, ומצאנו שאנחנו לגמרי מפוספסים. הבעיה הייתה אנושית. אי אפשר לייצר הצלחה טכנולוגית אם לא מייצרים הצלחה חברתית. זה לא עובד. והתלבטנו מאוד, אנשים בהתחלה מאוד פחדו מאוטומציה וטכנולוגיה. וחיפשנו איך אנחנו בעצם מחפשים מערכת בשביל להצליח
כי בלי טכנולוגיה הבאה לא נגיע לשום מקום, וגם להפחיד את האנשים גם כן לא נגיע לשום מקום. ועשינו חוקים בעסק שאומרים, אף אחד לא מאבד מקום עבודה בגלל אוטומציה אי פעם, ושמרנו על זה תמיד. ויותר מאוחר חיפשנו גם את האוטומציה או את הרובוטיזציה גם לחלקים השיווקים ולמחסנים ולפלנינג ולאינפורמציה, ובזמנו חיפשנו על שתי פרמטרים. רוב החברות בעולם מנסות להיות או מרקט לידר, לעשות את הדבר עם הצ'ופצ'יק האחרון שעושה משהו שעוד מישהו לא עושה, היתרון הטכנולוגי, או קוסט לידר, להיות הכי זולים, כי כולם עושים אותו דבר, רק הם יכולים לקרוא אותם יותר זולים. אין טריקים אחרים בביזנס, ואם מישהו מחפש אז חבל. אנחנו רצינו לעשות שתי הדברים ביחד, ולנסות לפחות. במקום היחיד שהתחבר לנו, זה היה בטכנולוגיה. לא פרפקט, חלק לא עבד לנו, חלק עד היום לא עובד, ובסוף עשינו גם אוטומציה שמי שעשה משמרות שבת עשה את זה מהבית, והמון מרחות. מוויז'ן לעוד דברים, והבנו שבעצם אנחנו לא מתעסקים בניהול טכנולוגיה בלבד, אלא אנחנו מתעסקים בניהול זמן. אם אנחנו רוצים להיות ראשונים, זה אומר שאנחנו צריכים לחשוב אחרת על הזמן ולא להתעסק עם העבר שלנו. וחיפשנו שיטה ארגונית איך לחדש את עצמנו בלי תקע בעברנו. בהרבה תעשייה תמיד נתקעתי בהתעסקות במה שהיה ולא מה שרוצים להיות. חוץ מזה מצאנו שהרבה פעמים נרדמים עם העודף העבודה ולא מצליחים לראות מעבר לקצה האף שלנו. התוצאה שהתארגנו גם כן למה שאנחנו קוראים בייביס, בשביל כל דבר חדש היינו עושים איזה ילד נפרד, בדיוק כמו התהליך של לידה, אחרי שהילד מתגבש בבטן, הוא יוצא ילד שלם, עם ראש, עם ידיים, עם כל החלקים, צריך להתפתח אחר כך, צריך ללמוד, אבל הוא מתפתח מלא. והלכנו באותו תהליך, קראנו לזה mothers and babies, עשינו הריון בתוך מפעלים ותיקים, לקחנו גם אנשים שלא חיכו עד שהבוס שלהם במחלקה יגיע לגיל 2004, כי לחכות לו, שכבר יכל, והתחלנו כל פעם לעשות כאילו לידה מחדש לארגון, כל הזמן, continuous, כל שנה היה תינוק חדש. גם אנחנו לא נעשים יותר צעירים, הילדים שלנו כן. אז אנחנו בדיוק לאותו תהליך. אחרי זה היינו גם צריכים את ה-environment לשנות. באנו ממפעל שהיה נראה כמו מכרה פחם שחור, והיינו מוכרחים לעבור לנהל אותו דרך אסתטיקה. אז סבתי את המפעל הראשון, את הרצפה בצבע צהוב בוהק, והחבר'ה חשבו ש... אמרתי, מצאתי בלי הכדורים מהבית, לא הכחול, לא הצהוב ולא החום. זה מה שקורה. והתחלנו קבוצה קטנה, כי הבנו אנחנו צריכים לחנך את עצמנו מחדש, לחשוב מחדש כמו מדענים או כמו אנשים, לא שביום אתה שחור באצבעות ובערב אתה הולך לאופרה. לא, אתה אותו בן אדם כל היום. אחרי זה... גם הבנו שאנחנו לא מספיק יודעים לנהל את החבר'ה עצמם. אנחנו בעצם לא מצליחים. עד היום לא יודע מה המילה מנהל אומרת באמת. אני לא יודע. אני יודע שכל אחד שרואה את עצמו בראי בבוקר, זה כנראה האיש הכי נחמד שהוא יפגוש והכי נבלה, אבל זה... אנחנו החברים הכי טובים והאויבים הכי טובים של עצמנו. אבל מצאנו שמי שמשפיע הרבה יותר חזק זה דווקא הבית. היינו צריכים למשל להחליט החלטה מאוד קרדינלית, איך אנחנו מייצרים מקום עבודה נקי. אז אפשר פעם אחת לנקות, ואפשר פעם שנייה לא ללכלך. זה שתי אלטרנטיבות האסטרטגיות שיש בעסק הזה. וקרה לנו מקרה שפעם עבדנו בשבת, ובאו ילדים לבקר, וילד של אחד מהחבר'ה אומר, שמע, זה מלוכלך. וזה נשאר לנו פה. בעסקר אנחנו מביאים 250,000 מבקרים. אני לא צריך להגיד לאף אחד לנקות. דבר שני, היה לי פעם מהנדס מאוד מאוד חכם, מאוד מבריק, אבל מה זה בלגניסט, איש פיתוח. השולחן שלו היה נראה כמו מלחמת עולם שנייה, נורא, אי אפשר היה להיכנס למשרד שם. וניסיתי בטוב, ניסיתי להגיד לו, ניסיתי ברע, לקנות אותו, למרוח אותו, למשוך אותו, לדחוף אותו. הוא היה חכם, הוא לא קנה את השטויות שלי, ובצדק. עד שירד לי הסימון, ובצהריים אמרת לו, שמע, יש לי חדשות טובות בשבילך, הזמנתי את החותנת שלך לקפה במשרד שלך ב-17:00. פז,
10 שניות. מתי אנחנו מוצאים את הנעליים מהסלון? זאת אומרת, בלי... תראו, בפילנטרופיה השיחה היא תמיד איך מאזנים בין השכל, בין הראש, לבין הלב, לבין הכיס. ואף אחד לא יודע, כל אחד מהם צריך מוזן. אחר כך היה לי שתי מהנדסים שרבו על איזה פרויקט. לא בזבזתי זמן, טלפנתי לשתי אנשים, ושאלתי, הזמנתי אותם לקפה עם הבעלים אצלי במשרד, ושאלתי מי מזמינה לארוחת ערב שיגמר הפרויקט בשני לאוקטובר. אז אחת אמרה, כבוד גדול בשבילי. כל היתר קרה לבד. הם כל יום לפני שיצאו מהבית, אנשים ניהלו אותם. הבית הרבה יותר חזק ממה שאנחנו חושבים. מה שאני מנסה להגיד, רובוטיקה זה מכונות. המכונות יתקדמו, והם יתקדמו הלאה. המפתח הוא האנושי. המפתח זה אנשים, ואיך הם חיים עם זה. בתחילת ה-1900, 80% מכוח העבודה עבד בחקלאות, בשביל לייצר מזון שנוכל לאכול, ולהישאר חיים עם האוכל. היום זה 1.5%, אנחנו מגדלים עגבניה מנירוסטה ו-60 יבולים של אבוקדו, זה המון גם טכנולוגיה שם, זה בלי סוף, התפתחויות ודברים מדהימים. וגם בתעשייה זה הולך לקרות. יצטרכו הרבה פחות ידיים בשביל לייצר אותה כמות דברים פיזיים. יצטרכו הרבה פחות ידיים בשביל לעשות מה שאנחנו עושים היום. מצד שני, א', אוכלוסייה הרבה יותר גדולה, ב', אנחנו באופן, לא עלינו, אנחנו חיים הרבה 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 יותר זמן. מור יוסף חי את הבעיה כל יום. ויפן היה בזמנו מנדטורי ריטיירמנט בגיל 55, אנשים הלונג'ביטי, בסוף מלחמת העולם השנייה, היה 51. אחר כך אנשים חיו עוד גיל 60, כל העסק נפל, זה לא התחבר להם העסק הזה. אגב, בכלל לא אף. זאת אומרת, להמציא מה עושים עם הזמן הפנוי ועם אנשים שרוצים ליצור ולהרגיש רלוונטיים, אם זה תעשיות ספנאי או להישאר בריא, או להיות האנשים שעושים את הטכנולוגיה הבאה, או את הדברים הבאים, זה יהיה הקושי הבא בעולם. אם משהו יעזור לרובוטיקה או יפריע לה, זה הצורה שבה לא נפגע באנשים. כל היתר, הטכנולוגיות רצות בצורה מדהימה, וזה רק יכול להקל מה שמגיע, זה הקטע יותר מסובך. רק להגיד תודה לכולם, מקווה שלא בלבלתי לכם את המוח יותר מדי, ולהגיד תודה לאורי. דרך אגב, אם למישהו מכם הולך להיוולד השנה ילד או נכד, אתם יכולים לקרוא לאורי.